המגזין משודר בסיוע עיריית מעלה אדומים. מעלה אדומים, איכות חיים מעל הכל. התוכנית בחסות פארק תעשיות אדומים במעלה אדומים. עוברים עכשיו לפארק תעשיות אדומים, הסביבה הטובה ביותר לעסקים, מיקום מרכזי, מחיר מפתה וארנונה נמוכה. 53 53 606. שלום רב לכם מאולפן אדומדיה, טלוויזיה של העיר מעלה אדומים. אנחנו עם המגזין השבועי שלנו, והיום בתוכנית. סיכום אירועי השבוע לאחר הפיגוע הקשה בקניון. ראיון בלעדי עם ראש העיר בני קשריאל. חדשות טובות, כנופיית הפורצים נתפסה על שלל רב. וגם קונגרס הנוער העירוני. כל זאת ועוד הרבה בהמשך. נפתח עם הפיגוע שזעזע מדינה שלמה והתרחש לפני שבוע בקניון שלנו. פגשנו את התושבים וגילינו אמונה ועוצמות בלתי רגילות. הנה הכתבה של דלית מור, רפי וייל ואריאלה ביטרמן. גל הטרור שעד היום הגיע רק לשולי העיר, הקה בשבוע שעבר את מעלה אדומים באופן הכי אכזרי שניתן לתאר. בלילה של יום חמישי, קצת אחרי השעה אחת, נדקר בקניון המאבטח צביקה כהן, כאשר מחבל שעבד במקום, הסתער עליו במכות גרזן אלימות במיוחד. בתום הצוד של יומיים, נתפס המחבל סעדי עלי אבו חמד, בן 21 מהכפר עזריה בבית משפחתו, לאחר שדודו התקשר למשטרה. אבו חמד עבד כמה חודשים במעדניה בקניון. היה לו יותר כניסה למעלה אדומים, כמו לעוד כ-500 עובדים פלסטינים המחזיקים ביתר עבודה בעיר, ועוד כ-3,000 פלסטינים המועסקים באזור התעשייה מישור אדומים. ניסיונו לרצוח במעלומות גרזן את המאבטח הלא חמוש, חרג מהדפוס הרגיל של טרור הסכינים הפלסטיני. השניים חלקו מקום עבודה משותף, ולגמו יחד צפלי קפה. כמו שאנחנו זוכרים מאירועים חבלניים בעבר, הוחלט כי לא תותר כניסת עובדים פלסטינים למעלה אדומים, מצב שמייצר אף הוא קונפליקט ושאלות על הדו קיום השברירי. הסגר שהיה, הוא היה בזמן כדי להרגיע את השטח ולתת למשטרה ולכוחות הביטחון לבדוק מחדש את הרישיונות ואת הפלסטינאים שנכנסים לעיר ולאזור התעשייה. אם אנחנו נהיה ערניים, ואנחנו נוכל לשמור על מרחק מהם, אבל אנחנו ניתן להם כן לעבוד באזור התעשייה. וישנם אנשים אומרים להחרים אותם, לזרוק אותם, זה לא כך. אזור התעשייה שלנו, אשר בו עובדים כ-3,500 פלסטינאים, הוא אחד הגורמים, על פי השבק, הוא אחד הגורמים לשקט שיש לנו באזור. אז אנחנו צריכים לפעול בחוכמה, ולא לדבר מהבטן, אלא להפעיל את הלב ואת הראש יחד. אנחנו צריכים לתת להם להבין שיש להם להפסיד. ברגע שלא יהיה להם מה להפסיד, אז הם יפעלו וגם יקבלו תמיכה וסיוע מאחרים שהפסידו פה. אני ממש גאה בתושבי מעלה אדומים. מיד לאחר הפיגוע, ביום שישי, הגיעו בהמוניהם לקניון, בסיורים שאני ערכתי, גם בקניון, גם במקומות אחרים, במרכזים מסחרים אחרים, רוב התושבים הגיעו אליי בעצמם, ביוזמתם, ואמרו, אנחנו לא מפחדים, בני, אנחנו פה, אף אחד לא יזיז אותנו. בקניון אמרו, אנחנו באנו בהמוננו כדי להוכיח לכל העולם שאנחנו לא פוחדים. בעקבות האירוע, בני הנוער במעלה אדומים החליטו לארגן עצרת תמיכה ותפילה לשלומו של צביקה. הנוער שלנו מדהים, מלח הארץ, פשוט מלח הארץ. מעלה אדומים חזקה, מעלה אדומים פה לתמיד. תחושה מחזקת מאוד, עם המון המון אנרגיה.
זה כיף לראות גם את החבר'ה שעומדים פה ובחרו לצאת מהבית ולהגיד שלא ישברו אותנו, וגם לראות את כל הפרגון של התושבים שעוברים כאן. אני מאמין שזה מה שצריך לעשות עכשיו, להעלות את המורל ולסמוך על כוחות הביטחון שיבואו חשבון עם המפגע. ליאור צרפתי לפני 20 שנה נפצע בפיגוע מאוד קשה בקו 18. אתמול הוא חגג יום הולדת 20 שנה לפיגוע ושהוא כאן, ואנחנו כאן במפגן אחרי פיגוע. איך ההרגשה הזאת עכשיו, זה בטח תופס אותך במקום אחר. אני כן, כל פעם שיש פיגוע אז יש לי את ההלם והחרדה והטראומה שיש לי מהפיגוע שאני עברתי. אני מזדהה עם כל משפחה ומשפחה שמישהו מהם נפגע וחליל לא עלינו גם נהרג. אנחנו מראים לערבים שאנחנו לא מפחדים מהם והם לא ישברו אותנו בחיים. האמת שאני חייב להגיד שלא ציפיתי שזה יהיה כזה חזק, אבל אתה נמצא פה וזה משהו מבפנים, משהו קורה לך. אני לא יכול להסביר את התחושה, אבל זה מאוד מאוד מחזק. בקניון התנהלו למחרת החיים כסדרם, והתושבים הוכיחו שהשגרה מנצחת את הכל. צריך פשוט להיות ערנים, לא לעצור את החיים. אנחנו יוצאים, מסתובבים, עושים קניות, מסתובב בעיר, בירושלים או בכל מקום. צריך להמשיך את החיים. והמחשבה באמת היא על צביקה, שנפצע קשה ושאלוהים ישמור אותו ושייתן לו בריאות. עכשיו היה לבת שלי פה תור אצל המרפאת שיניים, ואני חיכיתי לאנשים שיעלו איתי במעלית וירדתי עם אנשי ביטחון. התחושה לא טובה, אני הכרתי את האדם שנפגע, איש מאוד חביב. אין לנו חשש חלילה או משהו כזה. אנחנו ממשיכים בשגרה שלנו, מסתכלים ממינה שמאלה, נזהרים, אבל בסך הכל בסדר. חשש לא, אבל התחושות קשות, כי אני חושבת שחיינו כאן מאוד יפה ביחד הרבה זמן. אני חושבת שכל הפועלים פה שאני רואה בחנויות, בכל פינה, מרגישים מאוד נוח פה. אני מכירה הרבה אנשים שלפועלים של הזבל מורידים תה וקפה ועוגיות, מדברים איתם, יש יחסים טובים, וזה סכין בגב תרתי משמע. תראי, באינתיפות הכי גדולות שהיו פה בארץ, למעט איזה פיגוע שהיה במעלה אדומים פעם, עם איזה שהוא בכיר בצהל, מאז לא, תמיד אנחנו ידענו לשמור על השכנות טובה. לצערנו, הרשתות החברתיות הוכיחו שוב שחוקי הצנזורה שקיימים היום לא רלוונטיים, ופרסמו סרטון מזעזע מתאר את התקיפה. המשטרה עקבה לחקירה מספר מתנדבים מארגוני חירום והצלה שעומדים מאחורי העברה והפצה של סרטונים פרשה שבה עומד צו איסור פרסום. בכל זירה, בכל אירוע, כל הוצאה של פרט מהראיות או מהסימנים שיש בזירת עבירה יכול לשבש חקירה, בין אם יש צו איסור ובין אם אין צו איסור פרסום בראשונה. וכל אדם שלמעשה פועל בניגוד למה שאני מציין, שיצפה שדרכו תהיה מאוד קצרה למצות עמו את הדין ושיפתח נגדו תיק פלילי. מעבר להיבט הפלילי, יש כאן פגיעה קשה בכבודו של הפצוע ובני משפחתו שנתקלו בסרטון הקשה. מסתבר כי משפחתו של צביקה מכירה מקרוב אירועי טרור, כאשר אחיו רחמים היה נהג מונית, נדקר בשנת 2000 על ידי מחבל. משה, אח נוסף, נפצע במצב אנוש במהלך שירותו הצבאי בשנת 82. כעת, מצבו של צביקה כהן מוסיף להיות קשה מאוד, והצוות הרפואי של בית החולים הדסה עין כרם נלחם על חייו. במעלה אדומים התגייסו לתמוך במשפחתו ומתפללים לרפואתו. התושבים מתארגנים כדי לעזור למשפחה. היום ישבתי עם המשפחה, עם אשתו של צבי, עם אחיו של צבי ועם בנו. דיברנו כיצד אפשר לעזור למשפחה. משפחה בבעיה קשה. אנחנו נסייע בידם, אין בייעוץ למשפחה, אין בסיוע כספי אם צריך. אנחנו נהיה כולנו לצד המשפחה, ואני כאן רוצה להוקיר את התושבים שלנו, שכולם מחבקים את המשפחה ומסייעים בה. אנחנו כמובן נמשיך ונאחל רפואה שלמה לאחיה צבי בן בתיה והרבה כוחות ואמונה למשפחה היקרה. בעקבות השבוע הסוער ולקראת אירוע חשוב בשבוע הבא בכנסת, דלית מור פגשה את ראש העיר בן כשריאל בלשכתו. הנה רעיון שצילמו מאיר בן קליפה ואורי אסון. אנחנו בלשכתו של ראש העיר בני כשריאל. שלום לך. שלום וברכה. שבוע אחרי הפיגוע, פיגוע קשה שהיה בתוך לב הפועם של מעלה דומים, הקניון,
מסר כלשהו לתושבים? זה מקרה חריג ומזעזע. זה מקרה שאנחנו לא נתקלנו בו גם באינטיפאדות הגדולות בשנות ה-90 המאוחרות, בשנת 2000, וגם לא בצוק איתן ולא במלחמת לבנון השנייה, ואפילו גם בגל הטרור הזה, עד לכ-5 חודשים, היה לנו כאן שקט, וזה קרה, וזה מקרה, אני מקווה מאוד שזה מקרה בודד. בכל מקרה, אני רוצה כאן להביע את הערכתי לכוחות הביטחון, לאגף הביטחון, למשטרה, שעבדו כאן די מהר, ותפסו את המחבל הזה. ואני מקווה מאוד שימצאו איתו ומשפחתו את כל הדין. יחד עם זאת, אני חושב שאי אפשר להשאיר את הרשות הפלסטינאית ללא תגובה. הרשות הפלסטינאית מסיתה יום-יום במערכת החינוך הפורמלית שלה, שבו היא מלמדת את הילדים בבתי הספר שהמפה של מדינת פלסטין הוא מהים התיכון עד הירדן, ושתל אביב היא שייח' מונס, ושאשקלון היא מג'דל, וכמובן וגם היא מפצה את משפחות המחבלים, והבכירי הרשות הפלסטינאית משתתפים בלוויות של המחבלים. זו הסתה לשמה, ולכן קראתי לממשלה, וגם ביקשתי את זה גם משר הביטחון וגם מראש הממשלה, לתת לרשות הפלסטינאית להבין שהם רק מפסידים את זה. ואיך הם יבינו את זה? בזה שאחרי כל פיגוע תיבנה שכונה או יישוב, כמו שזה היה בעבר, ואז הם ידעו שלא כדאי להם. אבל כל עוד שיש מפגעים והרשות הפלסטינאית שותקת, המפגעים האלו מקבלים עידוד די גבוה גם מהרשות הפלסטינאית וגם כמובן מהארגונים האסלאמיסטיים הקיצוניים. את המשפחות שלהם צריך להעניש בכך שצריך להרוס להם את הבית ולשלוח את המשפחה הזאת לעזה. נכון שהיועץ המשפטי לממשלה אמר שיש כאן בעיה של חוקיות. אז בסדר. שזה יש את הכנסת כדי לחוקק חוקים. הכנסת חוקקה הרבה חוקים נגד טרור ונגד אלימות. גם זה יכול להגיע לשולחן הכנסת, לחוקק חוק שבו היא תישלל התושבות והמשפחה תגורש. כבר ביום ראשון, אחרי סוף שבוע מאוד כבד וקשה בעיר, היו מספר סוחרים שפיטרו את העובדים שלהם ויצאו בקריאה לחיפוש אחרי אנשים צעירים מכאן, ישראלים כמו חמאוי. תראי, כמובן שאני בעד לתת תעסוקה ליהודים, זה ברור. אני אהיה לך קודמים, אתן יותר תעסוקה ליהודים, גם אם זה קצת עולה יותר. אבל אני מדבר באופן כללי. אנחנו לא צריכים להגיע לפיתורים המוניים כמו באזור התעשייה. א', המפעלים לא יוכלו לעבוד בלי אותם עובדים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו יורים לעצמנו ברגליים, המפעלים ייסגרו ויעברו למקום אחר. אז מה? אז לא נקבל ארנונה. לא יהיה לנו גם מקורות תעסוקה לעובדים, יש הרבה תושבי העיר מלא אדומים שעובדים מפעלי התעשייה. אנחנו צריכים להיות חכמים. אני לא נכנס לשיקולים של בעלי המסחר. אני אומר את זה בגדול, באופן כללי. בעלי המסחר צריכים לדעת את מי לקחת, לבחון אותם טוב טוב, לדקדק ברישיונות שהם מקבלים, לעקוב אחריהם, ולא לסמוך רק על החיוכים של אותם עובדים. לא לסמוך על החיוכים ועל התחנחנות או חנופה. לשמור מרחק ולדעת כבדו וחשדו. יום שני, אנחנו יודעים שעומדת להיות שדולת ארץ ישראל. מה אתה יכול לספר על זה? אנחנו עובדים הרבה שנים כנגד הקפאת הבנייה, שהיא לדעתי חסרת בסיס. אפשר לעמוד לפני הלחצים האמריקאים על בנייה במעלה אדומים. אפשר לעמוד בלחצים של האירופאים, לדעתי, בבנייה של מעלה אדומים. יכול להיות שלגבי E1 הנושא קצת יותר בעייתי, אבל יש לנו יותר שטחים בתוך העיר מעלה אדומים כדי לבנות, כדי שהילדים שלנו שגדלו והקימו משפחות יגורו במקום מולדתם כפי שהם רוצים. לכן אנחנו לא עוזבים את הנושא הזה, אנחנו לא שוקטים על שמרנו. ובמאבק שלי שאני עושה יום-יום, שעה-שעה, הצלחנו להקים שדולה בכנסת, שחבריה הם מכל המפלגות הציוניות, אגב. לא רק מהליכוד או מהבית היהודי. יהיו שם גם מכולנו, ויהיו שם גם מהמחנה הציוני. יהיו גם החבר'ה של יאיר לפיד,
וכמובן של איווט ליברמן ואחרים. השדולה היא רחבה, והכוונה שלנו להביא את ראש הממשלה, לחזק אותו ולומר לו, אם אתה תבנה מעלה אדומים, כולנו נהיה איתך. דהיינו, אני מאמין שלמעלה מ-80 או 90 חברי כנסת יהיו לצידו של ראש הממשלה, ייתנו לו את כל התמיכה, במידה והוא יבנה במעלה אדומים. זו הכוונה שלנו. אני גם הבאתי עוד כמה, אני גם, יחד עם הגזר הזה והסיוע, גם ביקשתי מחברי כנסת שלנו, בפרט מאלו שגרים ביהודה ושומרון, גם להרים את המקל. ומה המקל? אם לא בונים, לא מצביעים. הרבה פעמים ראש הממשלה אומר לי, תשמע, הזמנים השתנו וכו'. ואני, התשובה שלי היא חד משמעית, ואמרתי לו את זה גם כן. הזמנים לא השתנו, תמיד היו זמנים קשים. מי שהשתנה זה אנחנו. אנחנו הפכנו להיות יותר מטריאליסטים, יותר רכרוכיים, יותר חוששים מהדעת הקהל העולמית, ואיבדנו משום מה קצת מהביטחון שלנו ומהגאווה הלאומית. אם אנחנו נחזור לאותם שורשים, לאותם מקורות, אנחנו נוכל לעמוד בפני כל לחץ בינלאומי, גם בפני אובמה. אני חושב שראש הממשלה מתחיל להבין שהלחץ כלפיו הוא לא רק של בני קשריאן, אלא הוא של קבוצה גדולה מאוד של חברי פרלמנט אשר מייצגים ציבור רחב מאוד במדינת ישראל, ושהוא צריך להישמע יותר לציבור הרחב הזה מאשר לפחד מאובמה. ובנושא אחר, בחודש האחרון התרחשו בעיר פריצות רבות לבתים, דבר שעורר דאגה ופחד אצל התושבים. לאחר עבודה מאומצת של משטרת מעלה אדומים, נתפסה כנופיה השנייה עם שלל רב. הנה הכתבה של דלית מור, מאיר בן קליפה ואורי אסולין. תחנת משטרת מעלה אדומים בראשותו של מפקד התחנה למעשה זיהתה באופן מיידי שאנחנו נמצאים באיזה מגמת עלייה. צריך להבין שאיכות חיי התושבים חשובה לנו, חשובה למחושה ולתחנת מעלה אדומים בפרט. כל שבוע למעשה אנחנו מבצעים ניתוח של אירועים, ניתוח של מאפייני פשיעה, שחלקן אנחנו יכולים לסווגן כתופעות, חלקן כמקרים נקודתיים, ואם נתייחס לגל הפריצות, מתחילת הדרך זיהינו, פעלנו רבות בפן החקירתי, המודיעיני והמבצעי. אין פתרון אינסטנט לדברים האלה. חקירה היא דורשת מה שנקרא יצירת שילוב של כלל המערכים, מעקב מאוד קוהרנטי, יסודי, יורד לפרטים, תוך כדי ביצוע סקירה, שדרכה למעשה אתה עולה על שעון פעילות חיים, אתה עולה על שיטות ואמצעים, אתה עולה על מאפיינים דומים וכהנה וכהנה וכהנה. ובעקבות הערכות מצב האלה, למעשה היו מספר מקרים שכבר במעלה הדרך המבצעים חמקו, הצליחו לחמוק בצורה כזו או אחרת. מאוד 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 קשה לשים יד על מבצע התפרצות לדירה על חמה שנקרא. מאוד קשה. כי הוא בודד, תא שטח גדול, לא תמיד, הביזור הוא גם גדול, זה לא שזה נמצא בתא שטח אחד, אנחנו מתייחסים לעיר, אבל זו עיר עם שטח גיאוגרפי מאוד מאוד גדול. ועל כן, על פי הערכות, על פי הסקירות, על פי התובנות, התחלנו לבצע מה שנקרא פעילות מבצעית שמעדקת את צעדנו סביב החוליה. לא היה קשה, זו מלאכה שנעשתה ממש כפאזל, כפסיפס, כשבסופו של יום, הצלחנו לשים את ידינו על 9 חשודים שלמעשה עסקו בעבירות רכוש, כל אחד בחלקו, בשותפות או בבודד, בתוך העיר מעלה אדומים. מה שאני יכול לומר שזה תם ולא נשלם, ועל כן אני לא אוכל לפרט עוד מעבר. מה שכן אני אוכל לומר שכבר זה רוקם עור וגידים, קורם עור וגידים לכיוון של כתב אישום. אנחנו כבר בקשר עם התביעה הצבאית, מדובר במעורבים שהם נושא תעודת זהות משטחי הרשות הפלסטינית, שנמצאים לא הרחק מאיתנו. השירות לאזרח נמדד במענה שאנחנו נותנים פר כל אירוע ואירוע, ולאזרח חשוב שניתן את המענה המקצועי
עד כמה שניתן, ונשיב את הרכוש, לבטח כשמדובר בעבירות רכוש, התפרצויות, שנוגעות למתחם הפרטי של האדם. אני רוצה בעניין ההתפרצויות לנצל גם את הבמה ולפנות אל הציבור. השלמות נוצרת עם הממשק ועם הקשר בין המשטרה לקהילה. וככזה, נתקלנו לא מעט באירועים במהלך הדרך, במהלך החודשיים האחרונים, שציבור בא במגע אף עם חשודים, בא במגע עם סימנים שיש להם השלכה רבה על החקירה, ופשוט לא דיווח בזמן, לא היה עם הערנות הנדרשת. צריך להבין שהטיימינג כאן הוא מאוד מאוד חשוב, לבטח כשהמשטרה פועלת גם כשהציבור לא יודע. ועל כן, באירועים מן הסוג הזה, חשוב מיד לדווח על כל רעש, על כל אדם חשוד. אני תמיד אומר, אני מעדיף דיווח סרק מאשר אי דיווח שאחר כך גורם לתוצאה קשה. זה בהקשר הזה. מעבר לכך, סוגיית המיגון המינימליסטי העצמי. אנו לא חיים במקום שבו הכל פסטורלי. למעשה, רוב מדינת ישראל, רוב הבתים, אם נסתכל, יש להם אמצעי הגנה מינימליסטיים. ובראש ובראשונה זה לנעול דלתות. אנשים פשוט ישנים עם דלתות פתוחות. אנשים נמצאים בבתים, לא שמים סורגים בקומה ראשונה, מצלמות וכיוצא בזה. אז זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, לשים לב ולתת את הדעת בשביל ההמשך. בשבוע שעבר ביקר בעיר שר התיירות חבר הכנסת יריב לוין. השר הבטיח לפעול להכללת העיר במפת אזורי הפיתוח כאזור פיתוח א' והתפעל מהתנופה והפוטנציאל התיירותי הטמון בעיר. הנה הכתבה של יעקב ברכה. אני מקיים היום סיור במעלה אדומים בהזמנתו של ראש העיר בני כשריאל. אי אפשר שלא להתפעל מהתנופה שישנה בעיר הזו, למרות כל הבעיות והקשיים בקידום בנייה, הרבה מאוד עבודה גם בתחום התיירות. רואים כאן את הפוטנציאל התיירותי העצום שיש לעיר הזו, ואני משוכנע שבעקבות הסיור הזה נוכל לקדם כאן פרויקטים חשובים, בראשם הפרויקט להנצחתו של יצחק שמיר, ראש הממשלה לשעבר, בפארק שמיר, ואין לי שום ספק שלמעלה אדומים יש לא רק הווה יוצא מן הכלל, אלא עתיד גדול ומבטיח. אני מברך על ביקורו של ידידי וידידה של העיר מעלה אדומים, שר התיירות יריב לוין. תמיד הוא עמד לצדנו, לימיננו, וכמובן לימין ההתיישבות ביהודה ושומרון. יש לנו פרויקט חדש להקים כאן את פארק שמיר ומוזיאון שמיר. יחד עם זאת יש לנו גם פרויקטים בתיירות כמו הקמת בתי מלון ואטרקציות תיירותיות אחרות. ואין לי ספק שבסיוע הנדיב של שר התיירות אנחנו נעשה ונצליח. תודה רבה. אנחנו מחכים לבית מלון או לפארק התיירותי שיפתח כאן. לפני 4 חודשים נכנס למתנס שלנו מנהל חדש, והיום סוף סוף אנחנו ברעיון היכרות ראשון. שלום לשמוליק חנוך. הלן אופרת, צהריים טובים. צהריים טובים. אז שמוליק, לפני שנתחיל, בואו נראה 8 שניות למי שלא מכיר אותך. אז שמוליק, זה היה אתה ממש בקטנה. מאז שנכנסת, באמת מרגישים רוח של שינוי באוויר. איך זה מהצד שלך? אני חייב להגיד שנכנסתי לעיר מדהימה. אני מתגורר בירושלים, לא רחוק ממעלה אדומים, ואף פעם לא ידעתי עד כמה הסלוגן של העירייה, עיר של הצלחות, הוא כזה מדויק. אנחנו מכירים את כל ההישגים בתחום החינוך, בתחום הפיתוח המרחב הציבורי, אבל העיר הזו פשוט מדהימה. יש פה ראש עיר קשוב, וקברניטי העיר
צמודים ועושים הכל יש לעזור. יש עם מי לעבוד. יש עם מי לעבוד. אז נכנסת ובאמת ככה התחלת ישר במלוא המרץ עם ימי עומק. מה זה בדיוק? אז לפני כן אני אגיד שאם כבר אמרתי על העירייה, עיר של הצלחות, אז אני גם מרגיש חובה נעימה לספר שגם המתנס הוא מתנס של הצלחות. יש לנו המון המון תחומים שהם פשוט מובילים בארץ. לא אומרים שפחו של אדם בפניו, רק מקצת. יש לנו טלוויזיה קהילתית מהטובות ביותר שיש בישראל. יש לנו אגף קידום נוער שזכה בפרס ארצי. יש לנו יחידת נוער מדהימה. יש לנו קאנטרי מדהים. יש לנו אגף גיל רך שהוא מודל לחיקוי ברמה ארצית. מגיעים אלינו קבוצות מהחברה למתנסים ללמוד את המודל החינוכי שקיים פה. ואני נהנה מכל רגע. אני אספר קצת על ימי העומק. חיפשתי איזשהו מודל שיאפשר לי גם ללמוד את המערכת בצורה מיטבית וגם להכיר ככה היטב את האנשים. ולמעשה 22-23 המחלקות של המתנס הכינו ימי עומק. מה זה בעצם יום עומק? זה יום שבו כל מחלקה, כל תחום מתכנסים לככה 8 שעות משמעותיות. מביאים את כל השותפים ככה ברמה של 360, בין אם זה חברי מועצת עיר ונציגי עירייה ושותפים עירוניים, ובין אם זה עמיתים, כדי שנוכל ללמוד מגופים אחרים. והשחקנים החשובים ביותר מבחינתנו היו התושבים, שרצינו לשמוע מה דעתם על איכות השירותים שלנו, איזה רעיונות יש להם, איפה הם יכולים לעזור, וכך הלאה. אז בסך הכל השתתפו בימי העומק שלנו 700 תושבים, 700 אנשים שונים, ואפשר לפרוט אולי קצת מהבשורות החדשות שיש לנו במתנס סביב ימי העומק. אני רק חייבת להגיד משהו על ימי העומק, שבאמת מהחוויה שלנו, מעבר ללמידה שלך, כמובן לנו בעצם היה, מעצם זה שמארגנים כזה דבר, זה מפרה וככה מקדם אותך. אז באמת קפצת לשאלה הבאה, איזה בשורות אתה מביא לנו? אז זהו, אז אני אספר שהמבנה הארגוני של המתנס הולך טיפה להתאים את עצמו לצרכים. כבר בחודש הקרוב אנחנו פותחים מוקד צמיד במתנס, מוקד של בעלי צרכים מיוחדים, שהתפקיד שלו יהיה בעצם לתכלל את כל סוגיית בעלי צרכים המיוחדים בעיר, וגם לייצר להם פעילות פנאי. דבר נוסף, שאנחנו ככה עם הפנים לקהילה, גם מתוך קהילת יוצאי אתיופיה, על הצורך באיזשהו מרכז שיותר מכוון אליהם, ואנחנו, גם זה ממש בשבועות הקרובים, אנחנו פותחים מרכז חדש בחוב הצלצל, שמכוון גם לפעילות פנאי וגם לפעילות של מוביליות חברתית וקורסי תעסוקה לקהילה האתיופית. המרכז נבנה בשיתוף מלא איתם, וכבר שתי פונקציות חדשות במתנס. והפונקציה השלישית, שהיא מאוד מאוד חשובה לנו, שגם היא חדשה, היא פונקציה של עבודה קהילתית, שבעצם התפקיד שלה הוא לעשות זיהוי צרכים ביחד עם תושבים כל הזמן, ככה לרוחב, עם כל העיר מעלה אדומים, ולבנות איתם תכנון של מה עושים. כשהשנה, בתיאום עם ראש העיר ועם ממלא מקום ראש העיר, בחרנו בשלוש קבוצות מיקוד, שקבוצת מיקוד אחת היא קבוצה של סטודנטים ואקדמיים במעלה אדומים. אנחנו רוצים לתת להם להרגיש הכי טוב, ואנחנו רוצים לשמר אותם בעיר, ואנחנו רוצים למשוך אלינו עוד סטודנטים ואקדמיים. התחום השני הוא בעצם תחום של משפחות צעירות, שצריך להודות שהיחס למשפחות הצעירות במעלה אדומים הוא ממילא מאוד מאוד טוב, אבל זה קהל שאנחנו מאוד חפצים בעיקרו, ולכן אנחנו נבנה ביחד איתם ככה תוכנית חומש ארוכת טווח ויעילה כדי לשפר להם עוד את איכות החיים. והקבוצה השלישית היא קבוצה שנוהגים לכנות הקן המתרוקן, ואותם אוכלוסייה מבוגרת שקצת מרגישה שהיא לא מספיק מטופלת, או שאפשר לשפר את הטיפול בה. ואנחנו מקימים קבוצת חשיבה ובונים ביחד איתם תוכנית ארוכת טווח. אני אספר על עוד דברים בעצם אצלנו. בין היתר ישבנו עם האוכלוסייה ככה הדתית-לאומית קצת אקסטרה, מה שנוהגים לכנות חרדלית. והייתה תלונה, הייתה טענה שאין מספיק שעות נפרד בבריכה, וגם כשיש שעות נפרד, אז מדי פעם, כיוון שהקומפלקס הוא קומפלקס רחב, יש נכנסים... זה לא כל כך מתאים. זה לא מספיק מהודר הכשרות לכאורה. חיפשנו דרך שגם לא לפגוע בסטטוס קוו שהוא מאוד חשוב, והיחסים פה בין המגזרים הם נהדרים. אנחנו הולכים לפתוח את הבריכה
במוצאי שבת, עם מצילה בשעות נשים ומציל גבר בשעות גברים. זה דבר חדש, וזה על חשבון זמן שבעצם לא הייתה בריכה קודם בכלל. ככה שזה לא פוגע באף אחד, ורק מוסיף. אנחנו מקימים בית קפה בקאנטרי, אנחנו בונים סטודיו חדש לנשים בקאנטרי, וגם את ה-TRX, שהוא חידוש בעצם משנה שעברה, אבל הוא נמצא על הגג, ואז הוא יעיל רק לקיץ, אנחנו גם נוריד לאותו סטודיו. בתחום התרבות, אנחנו מקימים, כבר הוקם עם דוד פרץ, אחד התושבים שיקר לנו, הוקם הרכב אנדולוסי, הרכב ככה קורם עור וגידים, והוא מתאמן כבר במוצאי שבתות במתנס. אנחנו בשורה חדשה, סביב העבודה עם הסטודנטים, אנחנו מקימים חבורת זמר למשפחות צעירות וסטודנטים. אנחנו מקימים הרכב בוגרים במחול. בתחום הנוער, שזו עוד החלטה שיצאה מיום העומק, עם חיבוק חזק מגיא יפרח שמגיע לו את הזכויות, אנחנו מקימים תוכנית מנהיגות, שהתכלית שלה היא לשפר את הסיכויים של החבר'ה שלנו לשירות משמעותי ולקצונה בצבא. אנחנו בונים בעצם תוכנית של שנה שבה יפגשו קצינים, ויפגשו אנשי רוח, ויפגשו אנשים ממכון מנדל, שידברו על מנהיגות, ויתנו כלים לחבר'ה שלנו לשירות משמעותי. עוד צרכים, למשל, שעלו בעיר, יש חוסר בפתרונות, יש חוסר בפתרונות לתינוקים, לתינוקות. תינוקות. סליחה. ואנחנו מסיבים כיתה אחת במעון הרכס ב-07, והופכים אותה בעצם תינוקייה. תהיינה שם שתי כיתות לתינוקות. בקיצור, אתם קשובים לצרכים, לתושבים. אולי כדאי לספר מה הולך להיות בטלוויזיה. אוקיי. בטלוויזיה יש לנו, אנחנו מתחילים להריץ פרויקט של הנצחת נופלים מבני העיר. אנחנו עושים ביחד עם הנוער תיעוד, סיפור על אותם נופלים. ככה כל הצדדים מרוויחים, הנוער מרוויח את הערכים, המשפחות מרוויחות את ההנצחה. אנחנו גם עושים פרויקט של תיעוד של ניצולי שואה. ואנחנו בשאיפה, שזה עדיין לא סגור, לעשות גם את פרויקט כל נוער ביחד עם קידום נוער. ודבר אחרון שאני אספר, בחנוכה הקרוב יוצאת משלחת שלנו, של להקת מחול מדבר, לברזיל, לסאו פאולו, לייצג אותנו בתחרות בינלאומית. שמוליק, אתה פה 4 חודשים ואתה נשמע ממש כמו אבא גאה. אז באמת ככה, אולי ממש לסיום בקצרה, כי אנחנו כבר חורגים, איזשהו מסר שהיית רוצה להגיד לתושבים? יש כאן עיר נהדרת, יש כאן מתנס נהדר, אנחנו מחפשים הרבה מאוד שותפים, בואו אלינו, אנחנו מחכים לכם. תודה רבה. תודה שמוליק, ושיהיה לנו בהצלחה. תודה. עוד בענייני המתנס, השבוע התקיים ביקור חשוב של אורי יוגב, מנהל רשות החברות הממשלתיות, שהגיע להכיר את פעילות החברה למתנסים, יחד עם מנכ"ל החברה ומנהל מחוז. המתנס שלנו כרגיל הצליח להרשים את המשתתפים שהכירו מקרוב מספר תחומי עשייה. הנה הכתבה של משה גבעוני. נוצר איזשהו DNA של חברה אזרחית מאוד, מאוד בולטת. תחושה אמיתית של תושבים שמרגישים שהם יכולים להשפיע על החיים שלהם ולייצר איכות חיים, והכל דרך המינהל הקהילתי. אנחנו יוצאים למוקדי הבילוי של בני הנוער, בעיקר בסופי שבוע, בקיץ כמובן מרחיבים את העירייה, כשהמטרה היא ליצור, זה בלילות כמובן, ליצור שיח עם בני הנוער, למנוע מצבי קיצון כמו אלימות, שכרות, טיפול במצב, זה לא תחראי, המבוגר בשטח כשהם עלולים להיות שם לבד. התחנה הזאת קיימת כבר הרבה מאוד שנים, אני פה בסביבות 6-7 שנים, משדר ברדיו. אני גם נמצא בטלוויזיה ואני אגיד משהו מתוך נקודת מבט שלי בתור דווקא הצעיר שמשדר פה בזה. אני חושב שיש פה איזושהי מסגרת שהיא חינוכית בלתי פורמלי, שמאוד מעצבת אותך ונותנת לך איזושהי חשיפה לעולם התקשורת ולבטא את עצמך ומה אתה רוצה להגיד, זה באמת במה. האולפן שלנו בימי שישי באחד בצהריים מתפקד בשידור חי, יש פה
פאנלים וגם כתבות. אנחנו בעצם מייצרים פה איזושהי טלוויזיה אחרת שמדברת עם הקהילה, שמציגה את הקהילה ונותנת לה במה. זה מעין שילוב של תנועת נוער, אפשר להגיד, ומוזיקה. הדגש פה מעבר למקצועיות ומקצוענות, זה עניין של הכיף שלהם, לבוא לפה וליצור ולעשות דברים. כמה ילדים פעילים פה? 70. אנחנו רואים את המתנ"ס כזירה ביצועית להרבה מאוד תחומים. אין לנו אגף נוער, אין לנו אגף תרבות ואין לנו אגף ספורט. כל זה קורה במתנ"ס, כולל הטיפול בגיל הרך. כל הנושאים האלה הם קורים במתנ"ס, מתוך תפיסה שהמתנ"ס הוא גוף שמטפל במרכיבים הרכים והמרכיבים הבלתי פורמליים יותר טוב מרשות מקומית. הוא יצליח לדבר עם נוער שנושר יותר טוב מכל אחד אחר בעירייה. לא יעזור כלום, כי הוא מכיר את השפה שלהם, הוא יודע להתחבר אליהם, הוא מבין אותם, הוא חי את זה, וזה ממנו מקרין כלפי מטה. כשכאשר גוף חיצוני מפעיל משהו בתוך הרשות, אז כל הרווחים הולכים בעצם החוצה באיזשהו מטה מרכזי שבדרך כלל קורה במקום מסוים. כאשר המרכז הקהילתי מפעיל את זה, כל הרווחים נשארים בפנים, ואז הוא אומר שהכסף הזה משמש את המרכז הקהילתי להשקיע בתחומים שהם בעצם גירעוניים, כמו נוער, כמו תרבות שהם גירעוניים. ונמשיך עם ספורט. בשבוע שעבר, בטקס חגיגי ומרגש שארגן אגף הספורט במתנס, 18 ספורטאים משישה ענפים קיבלו מלגת הצטיינות עירונית במטרה לעודד מצוינות. הנה הכתבה של יעקב רזיאל. פה 18 ספורטאים משישה ענפים, לצערנו רק האגרוף תאילנדי לא פה. אז אנחנו קודם כל ממש גאים בדרך הזאת שהילדים עשו לאורך השנה הזאת, בתוכנית המצוינות הזאת שנבנתה השנה בשביל לתת גם למאמנים שלהם את המעטפת, בשביל התזונאית שיש פה לילדים, ושיהיה לכולנו בהצלחה. בבקשה, ראש העיר, מר בני קשריאל. מה שאני יכול להבטיח להורים ולילדים, א', להורים, אתם, הילדים שלכם נמצאים בידיים אמונות, מקצועיות וטובות, עם לב נותן, עם הרבה נתינה של המדריכים והמאמנים. ככה שאתם יכולים להיות בטוחים שהם נמצאים שם. דבר שני שאני יכול להבטיח לכם, שאנחנו כרשות מקומית, וגם מתנ"ס כמובן, נעשה הכל כדי שהענפים האלו יהיו תמיד בראש סולם העדיפויות של הספורט. מלחמה שנערכת מאחרי הקלעים במשרדים, זו מלחמה לא קלה. גם את זה רצו בגלל תקציבים קשים להוריד, ומלחמה שלנו, בעזרה של בני וגיא, לאגף הספורט, ממשיכים. אגף הספורט ומתנ"ס ממשיכים להוביל את ההבטחות שהבטחנו לאנשים. אנחנו רואים שיש לנו גם את המחלקה לספורטאים מצטיינים, זה טיפולים ועבודות אחרי שעות העבודה, אחרי שעות האימונים שלהם. זה הכל תוספת שלנו, תמיכה שלנו. כל זה נעשה בשיתוף הפעולה בין עיריית מעלה אדומים לאגף הספורט ומתנ"ס. פשוט תמשיכו, העיר והמתנ"ס יהיו מאחריכם, אתם פשוט הגאווה שלנו, הכבוד שלנו, ואנחנו נעמוד מאחריכם. בהצלחה. אני רוצה להגיד לספורטאים שזו הזדמנות מצוינת עבורכם. א', זה, אתם יודעים, זה גם מציינים אתכם בתעודה ועם איזושהי מלגה קטנה, אבל זה מסמנים אתכם. אומרים לכם, נכון שספורט זה מקום שבו אנחנו מקבלים ערכים וכו', אבל יש לכם אפשרות להגיע לרמות הכי גבוהות. זה עניין של השקעה ורצון והתמדה ונחישות, כי אני חושב שאת הכלים, פחות או יותר, תמיד אפשר לשפר עוד, אבל את הכלים יש. עכשיו זו שאלה של רצון ונחישות והתמדה, ואני בטוח שאנשים שיושבים פה עוד יצמח מפה כמה ספורטאים שנהיה גאים בהם, גם ברמה העירונית, גם ברמה הלאומית, ואולי אפילו הבינלאומית. ואותו נושא ממש, לכבוד הכנס, הכנו קליפ שמציג את הספורטאים המצטיינים, וגם שמענו מה החלום שלהם.
קוראים לי אור שטיין, אני בן 19, אני מתאמן מגיל 10, 9 שנים במעלה אדומים. זכיתי לאחרונה באליפות ארצית על שם פרנקי פיש, במקום הראשון, והחלום שלי זה להגיע הכי גבוה שאפשר. שם שלי דניאל אייזנברג, בן 17, אני כבר מתאמן 11 שנים. זכיתי מספר פעמים באליפויות ארץ, כבר זכיתי באליפות אירופה, והחלום שלי זה לעשות ספורטאי מצטיין. קוראים לי אילה סוויסה, אני בת 14. אני מתאמנת 7 שנים. התחרות האחרונה שהייתי בה הייתה אליפות הארץ בקבוצתיים. החלום שלי הוא לצאת לתחרויות בחוץ לארץ. שלום, אני ליאור שמש, בן 14 ממעלה אדומים. אני בגוף תאילנדי 4.5 שנים. אני אלוף ישראל שנתיים ברציפות. בקרוב טס לתאילנד להתחרות באליפות העולם. החלום שלי להיות מאמן בתחום, והלוואי שנגיע. שלום, אני הראל אליהו. אני בן 11 ואני משחק טניס כבר 5 שנים. ניצחתי את אליפות ירושלים לגילאים שלי, והחלום שלי הוא להיות במאה הראשונים בעולם. קוראים לי דן לוי, אני בכיתה ו' ואני בן 11.5. אני מגיל 4.5 בג'ודו. אני אלוף ישראל. בתחרות האחרונה באילת לקחתי מקום ראשון. ולקחנו באליפות ישראל לקבוצות מקום שלישי. אני שואף להמשיך ולהתקדם. קוראים לי אגם כהן. אני 6 שנים בג'ודו, בן 11.5. יש לי הישגים רבים. אני זכיתי באליפות ישראל פעמיים, פעם אחת זהב ופעם אחת מקום שלישי. החלום שלי הוא להגיע לאירופה ולהביא מדליית זהב לישראל. אני דוד סלין, אני בן 11.5, אני כבר 4 שנים בג'ודו, ולאחרונה זכיתי מקום שלישי באליפות ישראל בשנת 2015. הג'ודו בשבילי זה דרך לחיים, אני מגיל קטן בג'ודו, וזה לא רק ספורט, זה יותר מזה. החלום שלי זה להיות ספורטאי בוגר ולקחת מדליה זהב באולימפיאדה. אני דניאלה זגורי, בת 12, אני לומדת 4 שנים ג'ודו. זכיתי שנתיים באליפות ישראל מקום ראשון, ומקום שלישי בהולנד ומקום ראשון בסלובניה. החלום שלי זה להתקדם ולהצליח. אני מתי סולטן, בן 17, אני מתאמן 19 שנים בג'ודו. מאמן שלי זה אריק זאבי וגדי. החלום שלי זה להתקדם בג'ודו ולהגיע רחוק. קוראים לי סגי שמלוב, אני בן 14, אלוף הארץ בג'ודו, מקום שני בסלובניה, מתאמן במועדון של גדי כבר כמעט 7-8 שנים. החלום שלי זה להגיע לאולימפיאדה ואפילו אולי לזכות במדליית זהב באולימפיאדה. אני איתי גבאי, בן 11, זה השנה הרביעית שלי בג'ודו. לאחרונה הייתי בתחרות בגוש הציון, זכיתי מקום שני. חלום שלי להגיע לאולימפיאדה. אני חושן שפירה, אני בן 13, ואני כבר 9 שנים בג'ודו, וזכיתי בסלובניה מקום שני. אני רוצה להגיע לאולימפיאדה. אני אליעד בזק, בן 13, מתאמן כבר 9.5 שנים בג'ודו. תחרות שזכיתי לאחרונה מקום ראשון בסלובניה ומקום שלישי באליפות בינלאומית בהולנד ואלוף ישראל. החלום שלי לטוס עם נבחרת ישראל לחו"ל ולהשתתף בתחרות בינלאומיות ולהגיע לאולימפיאדה. ג'ודו זה חלק בלתי נפרד ממני, זה החיים שלי. בעצם כל יום אני מתאמן קשה, עובד קשה, ובעזרת השם בעתיד נקצור את הפירות. החלום שלי זה להשמיע את התקווה באולימפיאדה. אנחנו עובדים קשה, בעזרת השם אנחנו ננסה להגשים את זה.
קונגרס הנוער שהפך כבר למסורת בעיר התקיים השבוע בארגון והפקה של גרעין שנת שירות צמרת ובהשתתפות בני נוער רבים שדנו בנושא תרבות המסכים. הנה הכתבה שצילמו אריאלה ביטרמן, יעקב רזיאל ואורי אסולין. מגרעין צמרת, שבחרו לתת שנה מהחיים שלהם נוספת לפני שהם מתגייסים לצבא, ולעסוק בנושאים חינוכיים, ולעסוק בציונות, ולעסוק באהבת המדינה הזו, ולעסוק בנושאים חינוכיים, זו בעיני הדרך לנצח את אותם מפגעים ואת אותו טרור ואת אותם מחבלים שמנסים לגרום לנו לפחד ולהשליט עליהם בטרור. ובמוצאי שבת ראיתי בני נוער שעמדו בכיכר עם דגלי ישראל ושרו, וזו בעיניי הדרך להתמודד עם הטרור. כל חומר שאנחנו רוצים לדעת, זמין לנו ונמצא, אנחנו יכולים להשיג אותו וצריך לדעת, לנהל אותו נכון ולבדוק. כל מה שנשאר לנו, נאחל לכם יום מוצלח ופורה, וכיף להיות פה ותהנו. חנה מיכל רוטנס. אהלן. מה נשמע? בסדר גמור. יופי, אז באמת קונגרס חשוב, זה כבר נהיה איזושהי מסורת של השינשינים פה בעיר. חנה מיכל, מה בעצם היה המטרה של כזה כינוס? אוקיי, אז קודם כל אני אגיד מה זה בכללי קונגרס עירוני. קונגרס עירוני זה איזשהו מין פרויקט כזה של כל מיני דיונים, הרצאות, פעילויות וכזה, שבעצם הגרעין של צמרת באותה עיר, מחליטים לדון על איזשהו נושא שהם רוצים. עכשיו אנחנו בחרנו, כאילו הגרעין שלנו במעלה אדומים, בחרנו לדבר על תרבות המסכים. כמה אנחנו צורכים מסך, מה זה אומר בכלל. כאילו ברמה של ממש בטלוויזיה, בפלאפון, כמה זמן, כאילו פשוט להעלות מודעות לזה. ובנוסף, כל העניין הזה של הלייקים והדימוי עצמי מתוך לייקים, איך בנוער שאין, למשל, ילדה ש... היא רואה שאיזה מישהי מאוד מאוד יפה מעלה מלא תמונות לאינסטגרם, ואיך זה משפיע עליה? זה יכול להביא לדיכאונות, לכל מיני דברים. בעצם לפגיעה בערך העצמי של, של אותה ילדה. אז גם על זה קצת דיברנו. וזהו, פשוט להיות מודעים למה שקורה, ובסופו של דבר המסך וכל התרבות הזאת היא דבר ממש חשוב, וצריך לדעת איך להשתמש בו פשוט. אז אוקיי, ישבתם, דיברתם, היה מאוד חשוב, אבל מה בעצם מעלה, איך מתקדמים עם זה? איך מתקדמים? אז בעצם יש לנו איזשהו פרויקט המשך, שממש בסביבות ה-40 בני נוער מכל העיר נרשמו אליו, שמה שנעשה זה נמשיך להעלות מודעות לכל מיני נושאים שמפריעים לבני נוער, שאיך אנחנו יכולים להשפיע על זה בעיר, איך בכללי לכל בני הנוער בארץ, פשוט להעלות מודעות לכל מיני נושאים, ויובילו את זה השינשינים של מעלה אדומים. יפה, אז אמרת שינשינים, ואור, הייתי שמחה שתספרי קצת למי שלא מכיר, מה זה בעצם גרעין צמרת ומה אתם עושים כאן במעלה אדומים?
אז גרעין צמרת זה גרעין שנת שירות לפני הצבא, של מטעם המועצה הציונית, ובעצם אנחנו בשמונה ערים בארץ, קריית שמונה, צפת, קריית אתא, בית שאן, בית שמש, מעלה אדומים, ערד ואופקים, ואנחנו עובדים עם בני נוער בערי הפריפריות האלה, אם זה פריפריה יותר גיאוגרפית או פריפריה יותר חברתית, כמו כאן. ומה שמיוחד בשנת שירות הזאת, שהיא משלבת בין דתיים וחילונים. דוגמה, אצלנו בקומונה אנחנו שבעה אנשים, חמש בנות ושני בנים, ומתוכם חמישה דתיים ושני חילונים. איזה פרויקטים ככה אתם מעורבים בעיר, גם ברמה היומיומית, אבל גם ברמה עירונית יותר? ברמה היומיומית, אז אנחנו בעצם בשתי מסגרות ביום. בבוקר אנחנו בבתי הספר, בעמית בנים, אופק, תיכון דקל ובחטיבת תור תעופה וחלל. ואנחנו משובצים לכיתות, עוזרים גם פרטני, גם מעבירים איזשהו קטע יותר ערכי וחינוכי, אם זה לכיתה שאנחנו איתה או לשכבות השונות. ובנוסף, יש לנו מסגרות אחר צהריים, לא פורמליות, אם זה מועדון המטרו העירוני, או בית חם לנערה, או המדצים, המועצת נוער. בקיצור, כל כן, מקום של עשייה עם נוער, אתם פה. כן. הייתי רוצה אולי, זו שאלה ככה לשתיכם לסיכום, מה בעצם נתנה לכם, או יותר נכון נותנת, כי אנחנו ממש בעיצומה, השנת שירות הזאת, ולמה בכלל לא ישר להתגייס או שירות לאומי, למה לעשות את העצירה הזאת של השנה? אז נתחיל איתך, חנה מיכל. אני חושבת שזה כאילו איזושהי הכנה כזאת לחיים. ממש לדעת לבשל, לדעת לחיות עם אנשים, ממש זה מערכת יחסים בין שבעה אנשים, וזה מאוד מורכב, כל אחד והעולם שלו והדרך חיים שלו, וזה מעבר לאיך לדעת להתנהל, זה גם לפתוח עולם. אני מרגישה שאחד הדברים שהכי נתנה לי השנת שירות זה פשוט לפתוח את העולם שלי לעולמות אחרים, פשוט ללמוד מאנשים על אורח החיים שלהם ולדעת לקבל ולהכיל אנשים, כי זה באמת קשה. באמת קשה לצאת מתוך עצמי ולדעת לקבל מישהו אחר, וזו ההכנה הכי גדולה לחיים בעיניי. ומעבר לזה, כל העניין הזה של השנת שירות, של החינוך, של להעביר שיעור מול תלמידים, דברים שלא בטוח שתפגשו בהמשך החיים שלך. עכשיו, אני כן באתי ממקור של, הייתי מדריכה בבני עקיבא, אבל זה משהו אחר, זה הדרכה שונה, זה מחויבות הרבה יותר, כאילו, אין לי, בלי מילים בעצם. אור. בגדול. מה זה בשבילי? זה פשוט, יש כל כך הרבה בני נוער בארץ, במעלה אדומים בכלל, ו המון מחפשים את עצמם בגילאים האלה, ומחפשים תשובות, ומחפשים את הזהות שלהם. וזה קשור גם לדימוי עצמי נמוך שאולי יש להם, או חוסר ביטחון, ופשוט מחפשים מישהו שייעץ להם, יקשיב להם, יהיה שם בשבילם. ולרוב הם נופלים בין הכיסאות, ואני חושבת שבגלל זה, זה טוב שאנחנו פה, גם זה שאנחנו קרובים אליהם בגיל, וגם הניסיון המועט שיש לנו, אז קצת להיות שם בשבילם. אז יפה לכם, אני מאחלת לכם שתהיה לכם באמת המשך שנה משמעותית, ושתמשיכו לעשות את הדברים היפים והחשובים שאתם עושים כאן, ותודה רבה. תודה רבה לך. נעבור לפרשת השבוע, פרשת ויקהל. שלום לרב אלי קפלן. ברוכה. אז בפרשה באמת אנחנו קוראים את הציווי של השבת ואת הציווי של מלאכת המשכן. מדוע הקדוש ברוך הוא הקדים את הציווי על השבת? באופן פשוט חכמים למדו ודייקו את זה מהפסוקים, שלמרות שלהקים את המשכן זה דבר מאוד חשוב, כי הרי כל העניין של המשכן זה השראת שכינה, אז היינו יכולים לחשוב שהדבר הזה ידחה את עבודת, את השבת. מתי אנחנו הולכים בשבת? כשיש לנו דברים שהם חול, אבל דברים של קודש, כמו בניית המשכן, אולי היינו חושבים שהם יותר חשובים מהשבת. והתורה אומרת לנו, לא, למרות שבניית המשכן זה דבר מאוד מאוד חשוב, למרות זאת, כשמגיע השבת, אנחנו מפסיקים לעבוד. בזה אנחנו נלמד קל וחומר לדברים אחרים, שמרמות שהם מאוד מאוד חשובים, מגיע השבת, בא השבת, בא המנוחה. אז אפרופו שבת, שואלים בעצם, יש את למתת אבות מלאכה, שתכף תסביר מה זה, אבל למה הם נגזרו דווקא ממלאכת המשכן? למתת אבות מלאכה זה 39 מלאכות שאסורות בשבת.
חכמים אומרים דווקא בגלל זה שבכמה מקומות בתורה אנחנו רואים שהתורה מסמיכה את הציווי על שמירת שבת למלאכת המשכן, זה הם למדו, כמו שאמרנו מקודם, שאסור לעבוד בשבת בכדי לבנות את המשכן. אז מה זה מלאכה? איך אנחנו יודעים מה זה מלאכה? אומרת התורה, מלאכה זה כל דבר שעשו במשכן, כל מלאכה שעשו במשכן כדי להקים את המשכן, לא דווקא במשכן עצמו. למשל, היו צריכים סימנים כדי לצבוע את הבדים. איך יש סימנים? על ידי זה שזה זה דבר שהוא גדל, הוא צומח. ואסור לזרוע, ואסור לקצור, וכן הלאה, ככה למדו את כל אבות המלאכה. כל אבות המלאכה נלמדו מהבנייה של המשכן, כי כמו שאמרנו מקודם, התורה רוצה ללמד אותנו שאפילו דבר חשוב כמו השראת שכינה בעם ישראל, היא לא דוחה את השבת. אנחנו קוראים בהמשך על בצלאל. מה היה התפקיד שלו ולמה הוא קרוי ככה? אז קודם כל, באופן פשוט אנחנו רואים שכל אורול הוא קודם כל בצלאל, ורק אחר כך התגלה. החיים אומרים, התורה קודם כל אומרת, ראה קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, והמעלה אותו בחוכמה, בבינה ובדת. היו לו את התכונות המיוחדות שצריך כדי להיות אומן. הוא בעצם היה אומן, הוא בנה את הכלים. ומה התכונות שצריכים כדי להיות אומן? צריכים חוכמה, בינה ודעת. כן, בראשי תיבות חב"ד, אנחנו מכירים כולם חסידי חב"ד, על סמך הביטוי הזה חוכמה, בינה ודעת. מה זה חוכמה, בינה ודעת? אומר רש"י, בפרשה שלנו, חוכמה זה עצם ההוראה האלוקית. למשל, אומרת התורה, ועשית ארון עצי שיטים, וציפית אותם זהב. נותן, התורה עצמה נותנת לנו תוכנית מאוד מפורטת, כן? אבל איך עושים את זה? כשאתה ניגש, איך אתה לוקח וכמה כמות, ומה בדיוק הגודל, ואיך אתה מנסר? זה נקרא בינה. בינה זה להבין מתוך ההוראה הכללית את ההוראה הפרטית. מה זה דעת? דעת זה היכולת גם לגרום לכך שזה יהיה בפועל באופן מעשי. זה חוכמה, בינה ודעת, זה התכונות המיוחדות שהיו לבצלאל. וזה בעצם היה גם התפקיד שלו. ולכן הוא נקרא בצלאל, אומרים חז"ל, בצל אל היית. היית, היה לך הבנה מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ההבנה מיוחדת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. זה המיוחד בבצלאל. יפה. נעבור לפרשת שקלים, קוראים השבת. מה היא עוסקת ולמה דווקא עכשיו? פרשת שקלים כבר מעניין שכבר בשבוע שעבר קראנו את זה כחלק מפרשת כתיסה. פרשת שקלים זה הפתיחה של פרשת כתיסה. היא עוסקת במצווה מאוד מיוחדת, שעם ישראל מצווה בפעם בשנה, כשיבנה בית המקדש במהרה בימינו, גם כי אנחנו נצווה, היום עושים, יש מנהג שנקרא זכר למחצית השקל. זה לא מחצית השקל, אלא זה זכר למחצית השקל. הרעיון הוא, כידוע, בבית המקדש יש קורבנות ציבור, קורבנות שמקריבים בשם הציבור כולו. אבל כדי שהקורבן יהיה קורבן ציבור, אנחנו צריכים שכולם יהיו שותפים. איך כולם שותפים? על ידי זה שכל אחד נותן פעם בשנה, לפני חודש ניסן, כי חודש ניסן זה ראש השנה של המקדש. שזה בעצם הזמן הזה עכשיו. כל אחד נותן מחצית השקל. מחצית השקל זה לא חצי שקל של ימינו, זה משהו אחר, לא אין לנו זמן כרגע להיכנס לזה, אבל מחצית השקל, כל אחד נותן מחצית השקל, כדי להיות שותף בקורבנות הציבור. רק יש פה רעיון מאוד יפה לסיום, רעיון מאוד יפה. למה דווקא מחצית? למה לא שקל שלם? אלא יש פה רעיון מוסרי מאוד גדול. כדי להיות מאוחדים, כל אחד צריך להרגיש שהוא חצי, הוא לא שלם. אם כל אחד חושב שהוא שלם, הוא מושלם, הוא לא יכול להתחבר למישהו אחר. לכן צריכים מחצית השקל, אני חצי והוא חצי, ויחד אנחנו יוצרים את השלם. עם אחד בעזרת השם שנזכה. תודה רבה הרב. בבקשה, שבת שלום. שבת שלום. עד כאן עוד תוכנית הדומדיה של הטלוויזיה הקהילתית מעלה אדומים. נשמח לשמוע מכם הערות, הצעות ובקשות, ונהיה כאן גם בשבוע הבא. תודה רבה לצוות ההפקה והשידור, ולכם צופים, שבת שלום. מספר אחת של העיר מעלה אדומים. אנחנו עם ספיישל בחירות ארצי בשידור חי.